שלום, תודה שחזרתם אליי. ראינו בינתיים מה זה מרחב וקטורי, ראינו דוגמאות למרחבים וקטוריים סטנדרטיים, ואפילו ראינו עוד חמש תכונות שמתקיימות במרחב וקטורי. מה אנחנו רוצים לעשות היום? אנחנו רוצים לבדוק מתי תת-קבוצה של מרחב וקטורי ידוע, גם היא בעצמה מרחב וקטורי. זה מה שאנחנו רוצים לבדוק. אז בואו נתחיל. ראשית, אני אזכיר לכם את ההגדרה כרגיל. יש לנו קבוצה עם חיבור, יש לנו שדה, V הוא מרחב וקטורי, אם לכל שלושה איברים ב-V, שני סקלרים מתקיימות כל עשר התכונות הבאות שאנחנו כבר רגילים לתת להם לרוץ. מה שאנחנו רוצים לעשות כאמור היום, אנחנו מסתכלים על הדוגמה הסטנדרטית של המטריצות בסדר M על N. מרחב וקטורי מעל F, עם חיבור וכפל בסקלר של מטריצות. אנחנו רוצים להסתכל על מקרה פרטי, בואו ניקח תת קבוצה של המטריצות 2 על 2, ממשיות, לא לגמרי קריטי, אבל כרגע ניקח ממשיות, מעל השדה R, זוכרים? אנחנו לא מערבבים שדות, ואנחנו רוצים להסתכל על תת קבוצה, מטריצות סימטריות. בואו נזכר, W שווה לכל המטריצות מסדר 2 על 2 שמקיימות A,T שווה ל-A. אמרנו שזו הגדרה של מטריצה סימטרית. בואו נבדוק האם הקבוצה היא מרחב וקטורי. נכון, אנחנו צריכים לבדוק עשר תכונות של מרחב וקטורי. מ-1 עד 10. המון עבודה. אז בואו נצא לדרך. זו הקבוצה, אני רושמת אותה פה שלא נשכח, ונתחיל מהקבוצה הראשונה. האם A ועוד B שייך ל-W? אני לוקחת שני איברים ב-W ואני שואלת את עצמי, האם A ועוד B שייך ל-W? אה, אנחנו כבר ראינו, מטריצות סימטריות סגורות לחיבור. אם אני אקח סימטרית ועוד סימטרית ואני אחבר, אני אקבל מטריצה סימטרית. כבר ראינו את זה בתור תכונה של הקבוצה הזו. עכשיו אנחנו רוצים את שתי התכונות האלה, קיבוץ וחילוף. אבל רגע, אנחנו יודעים שהתכונות האלה מתקיימות באוסף המטריצות 2 על 2. אז מה זה משנה אם במקרה, במקרה המטריצות שלנו סימטרית? שתי התכונות האלה נכונות בקבוצה כולה, הן יהיו נכונות גם בחלק מהקבוצה. סגירות לא חייב להיות להתקיים ב-W, אבל תכונות של קיבוץ וחילוף, מה זה משנה מאיפה לקחנו את המטריצות? בואו נמשיך בבדיקות. קיים ב-W איבר 0 המקיים 0 ועוד V שווה ל-V ועוד 0. האם יש לנו בקבוצה W איבר אדיש לחיבור? בקבוצה V יש לנו מטריצת האפס. לא מספיק, אנחנו רוצים שמטריצת האפס תהיה בקבוצה W. האם זה קורה? בוודאי, ראינו שמטריצת האפס היא סימטרית, כי אם ניקח את מטריצת האפס ונשכלף, לא יקרה כלום. מטריצה שמשחלפים לא קורה כלום ממטריצה סימטרית. מטריצת האפס 2 על 2 היא סימטרית, היא ב-W. אז יש לנו ב-W אדיש לחיבור. האם קיים ב-W נגדי? מזכירה, מה זה נגדי? מינוס V ועוד V, או V ועוד מינוס V חייב לתת את האפס של סעיף 4. אז אנחנו שואלים את עצמנו, האם כל מטריצה סימטרית, הנגדי, גם היא מטריצה סימטרית ולכן נמצאת ב-W? בואו נבדוק את זה. אז אני אראה לכם שכן. הנה, אני לוקחת מטריצה A ב-W, כלומר היא סימטרית, ובואו נבדוק מינוס A, נשים T על הראש. נעשה חישובים ונבדוק, האם בסוף נקבל עוד פעם מינוס A? כי אם שמנו T על הראש ולא קרה כלום, פירושו שיש לנו מטריצה סימטרית. אז מינוס A, T שווה. זוכרים את החוק שאמר? שמינוס איבר פירושו מינוס אחד כפול איבר. לכן מינוס אי פירושו מינוס אחד כפול אי. עכשיו יש לנו שחלוף, נוכל להפעיל את חוק השחלוף. סקלר כפול מטריצה, משחלפים, זוכרים מה קורה? נכון, הסקלר לא מושפע, והשחלוף בא רק על המטריצה איי. רגע, אבל איי מטריצה סימטרית, אז למה שווה a, t? נכון, ל-a. אז נקבל מינוס אחד כפול איי. נשתמש שוב פעם באותה תכונה. מינוס 1 כפול A פירושו, מינוס A. הנה, קיבלנו מטריצה סימטרית. התחלנו ממינוס A T, ובסוף החשבון מה קיבלנו? מינוס A, ולכן מינוס A נמצאת ב-W, גם היא מטריצה סימטרית. הלאה, נמשיך בבדיקות. A T שווה ל-A, ואנחנו עוברים לבדיקה 6. כפל בסקלר, כלומר כשאני אקח מטריצה סימטרית ואני אכפול בסקלר, האם אני אקבל מטריצה סימטרית? בוודאי, כבר ראינו שזו אחת התכונות של מטריצות סימטריות. אה, תסתכלו, 7, 8, 9, 10, כל התכונות האלה נכונות בכל המרחב V של המטריצות 2 על 2. אז הן יהיו נכונות בפרט בקבוצה W. לפתוח סוגריים? מה זה משנה אם המטריצה סימטרית או לא? מותר לפתוח סוגריים, אז נפתח סוגריים. אותו דבר עם הכפל, אם מותר לנו להזיז את הסוגריים בכפל, מה זה משנה אם המטריצה סימטרית או לא? זה דבר שקשור לתכונה של כפל מטריצה בסקלר, ולא קשור לקבוצה W. גם את 9, 1 כפול A נקבל A, זה נכון לכל המטריצות, בפרט לסימטריות. ו... אותו דבר, סקלר כפול סכום מטריצות. בין אם המטריצות האלה יהיו סימטריות או לא, מותר לפתוח סוגריים. ולכן כל התכונות האלה מתקיימות אוטומטית גם ב-W. תכונות 7 עד 10 הן תכונות ידועות, ולכן התקיימו גם בתת קבוצה. זהו, כל 10 התכונות שלנו מתקיימות, ולכן קיבלנו ש-W הוא מרחב וקטורי. בואו נסכם. בגלל שהקבוצה W היא תת קבוצה של מרחב וקטורי ידוע, התחו... היה צורך לבדוק רק חלק מהתכונות. בואו נבדוק מה בסוף באמת בדקנו. אני אשים לכם עכשיו את כל עשר התכונות. הנה. אנחנו רגילים כבר לסדר שהן נכנסות. עכשיו, בואו נסמן. צבע אחד יסמן מה בדקנו, וצבע אחר יסמן... מה לא בדקנו? מה קיבלנו במתנה מ-V? זהו, צבענו את הכל. באדום צבוע 1, 4, 5, 6. אלו הן התכונות שבדקנו. 2, 3, 7, 8, 9 ו-10 צבועות בירוק. עובר, לא צריך לבדוק. אז כשיש מרחב בתוך מרחב, נבדוק ארבע תכונות. נכון, זה מה שקרה כרגע. אני אראה לכם בקרוב משפט שאומר שאפשר להסתפק אפילו בפחות מארבע. אבל בינתיים זה מה שקרה, בדקנו ארבע. כל שש התכונות האחרות קיבלנו במתנה. אבל זהירות, תת קבוצה U של מרחב וקטורי V לא תקיים אוטומטית את התכונות 1, 4, 5 ו-6, תמיד נהיה חייבים לבדוק. רק את 2, 3, 7 עד 10 זה יקרה באופן אוטומטי. בואו נראה רגע דוגמה. הנה דוגמה, ניקח את הקבוצה הבאה. יש לנו מטריצות 2 על 2, A, B, C, D, הפעם U יהיה הקבוצה A כפול B שווה 0, כופלים. התכונות 4, 5 ו-6 מתקיימות, אבל תכונה אחת לא מתחייף, מתקיימת. למה 4, 5 ו-6 מתקיים? בואו נבדוק. 4 פירושו יש לנו אדיש לחיבור. האם ה-0 מקיים A כפול B שווה 0? בוודאי. 0, 0, 0, 0, תכפלו 0 כפול 0, תקבלו 0. 5 מדבר על הנגדי. אם אני לוקחת את הנגדי, במקום a ו-b יהיה מינוס a ומינוס b. אבל אם a כפול b שווה 0, גם מינוס a כפול מינוס b יהיה שווה 0. ולכן גם הנגדי יקיים את התנאי. תכונה 6 מדברת על כפל בסקלר. אם אני אכפול את המטריצה בסקלר אלפא, במקום a ו-b יהיה אלפא a אלפא b. מה יקרה כשאני אכפול אלפא a באלפא b אם a כפול b שווה 0? אני גם מקבל 0. אבל החיבור לא יעבוד לנו. בואו נראה למה. הנה מטריצה A, A שווה 1, B שווה 0, נמצאת ב-U, כי 1 כפול 0 שווה ל-0, A כפול B שווה 0. הנה עוד אחת כזו, B. 0, 1, שייך, 0, 0 שייכת ל-U, למה? כי 0 כפול 1 שווה ל-0, A כפול B שווה 0. מה קורה כשמחברים? A ועוד B זה 1, 1, 0, 0. הפעם A כפול B זה 1 כפול 1, זה כבר לא 0. זאת אומרת, לקחנו מטריצה ב-U ועוד מטריצה ב-U, חיברנו וקיבלנו מטריצה מחוץ ל-U. נכון, הסכום נמצא במרחב V, אבל הוא לא נמצא בקבוצה U, לכן הקבוצה U לא סגורה לחיבור. אסור לנו לוותר על הבדיקה הזו, חייבים לבדוק, כי סגירות לחיבור, או סגירות לכפל בסקלר, או קיום אדיש ונגדי, אלה דברים שמובטחים לי בקבוצה במרחב V ולא בתת הקבוצה. זהו חברים, סיימנו לה פעם. בשיעור הבא אנחנו נסכם את הדוגמה הזו ונביא את התכונות שאותן צריך להוכיח ואת אלה שלא חייבים להוכיח. תודה רבה לכם.